תודה רבה פופי. בינתיים כדור חוזר ראשון בהתקפה של מתיאנג אחרי החדעה של גריפין. גריפין עכשיו מחצי מרחק, זה נכנס לו. יאל ג'קובן בראון ניסה לקחת שני שחקנים פנימה, מעדיף את גריפין לשלשה פנויה, הוא מוותר על הזריקה וגריפין ייקח את זה לסל, מחליק שתי נקודות, עזרה לא הולכים איתם. עכשיו גריפין על ג'קובן בראון, אנחנו ממתין בעזרה והארי גריפין עם סל ועבירה הולך חזק פנימה. חזרה לי אישית, היו צריכים, נועם אביבי היה צריך לעלות למעלה ולקחת את אונוואקו לפיק אנד רול. גריפין גם לוקח שלשה, גריפין קולע, מתיאנג לוקח כדור חוזר נוסף. אחרי אחת משתיים לברטימור, טילמן, גריפין בפינה, חופשי, קולע. הכל נכנס לאילת ברבע הזה.